אבל את אף אחד מאיתנו לא שאלו אם הוא רוצה לבוא לחיות. את אף אחד מאיתנו לא שאלו מתי ילך. זה בידי הקדוש ברוך הוא. ואני רוצה לומר לך שאני דווקא למדתי מדוד המלך, כשהבן שלו היה חולה, המלך ישב על הרצפה, הוא לא אכל, הוא לא שתה, הוא ממש התאבל, כי הילד היה חולה, התפלל עליו. וכשבאו העבדים ואמרו לו, הילד מת, המילה הראשונה שכתובה בתנך, זאת המילה שאתם צריכים בעזרת השם שהיא תלווה אתכם. ויקום. איך קמים? ויקום. והוא קם, והוא מתלבש, והוא אוכל, והעבדים אומרים, המלך, כשהילד היה חולה, אתה לא אכלת, לא שתית. כשאמרנו לך שהילד מת, אתה קם? אז הוא אמר להם משפט גדול, הילד איננו. האוכל להשיבו? הילדים, המלאכים האלה, הם שם, יש להם אבא. אבא שמטפל בהם. הם לא פה, הרוח שלהם פה. הרוח שלהם מאחדת אותנו. אנחנו בסוף הולכים לכולם. אבל הם אינם. אז אני ממשיך. והקדוש ברוך הוא נותן לנו כוחות כל יום. קברתי שני ילדים וגם בעל. אבל מה, יום יום, וחיתנתי ילדים, ויש נכדים, ויש שמחות. והקדוש ברוך הוא פותח שערים, ואנחנו לומדים עוד יותר להתחבר אליו. ועוד יותר דווקא במשבר הכי גדול, אנחנו עוד יותר מתקרבים אליו. עוד יותר, לא, את מחזקת אותנו. את לא יודעת... אני רואה מישהו שויקום. לקום. עכשיו, על הויקום לוקח. זה לא מיד. עוד מעט כל האנשים האלה הולכים, ואנחנו בבית, ואז פותחים את הארון של הילדים, ואתם לא יודעים מה עובר על אימא שרואה את הבגדים. והמיטות הולכים להיות ימים לא פשוטים.